שלום וערב טוב לכולם. אני ממש שמחה ונרגשת להמשיך את שרשרת קפיטליזם קשור במסגרת ניהול משאבי אנוש, מיזם מרתק ומעניין של סיפורי השפעה והשראה של סטורי 555. אני אציג את עצמי, אני חגית רטנר, סמנכ"ל משאבי אנוש בחברה טכנולוגית, יועצת קריירה והכוונה בתעסוקה, מומחית בתחום הגיוס ומציאת עבודה. והערב אני מאוד מתרגשת לראיין פה את קרן בלינסון, בת 50, אימא לתאומים מוכשרים, בני 21, מחזיקה בשתי כובעים משמעותיים, שני תפקידים, סמנכ"לית משאבי אנוש בחברה טכנולוגית מובילה, בשם Entry Point, בעלת קליניקה לטיפול רגשי בשיטת NLP, מאמנת לניהול קריירה בעולם החדש. היום נדבר על חיפוש משמעות בעולם העבודה החדש, לחפש את הלמה, להבין את האיך, למה אנחנו קמים כל בוקר, מה נותן לנו את תחושת המשמעות בחיים, מה הדלק שלנו והדרייב של כל אחד ואחת מאיתנו, מה התשוקות. נדבר על היום, על תחושת המשמעות עבור חיילים, מילואימניקים שחוזרים משדה הקרב, מתמודדים עם אתגרים משמעותיים בתקופת מלחמה. אני באופן אישי גם חווה את זה דרך אתגרי משאבי אנוש, עובדים בארגון, וכשאני מלווה אנשים בצמתים. נכון, חגית, זה נושא שהוא חם מאוד בעולם העבודה. המושג של משמעות הפך לאחד הנושאים היותר מרכזיים, והאמת שהם מאוד מטרידים עובדים ומעסיקים כאחד. הציפייה למשמעות בעבודה הולכת וגוברת, וזה קשור לתחושת שייכות לארגון, סיפוק, השפעה בתפקיד, וכמובן שזה משפיע על המוטיבציה, על הביצועים, על הבריאות הנפשית של העובד, והיום נדבר על כלים איך מחזירים את התשוקות האלו. וואו, קרן, מרתק. איך הגעת לתחום הטיפול? טוב, האמת שככה לפני 17 שנה עזבתי את הבית, התגרשתי עם תאומים בני 3, המהלך הזה היה מאוד מטלטל ודרמטי מבחינתי, הוביל אפילו למשבר אישי, להתפרקות כל עוגני החיים שלי. את יודעת, העוגן הכי חשוב אצלי זה המשפחה, ומהכאוס הזה דווקא נולד לו איזשהו משהו חדש. מצאתי את עצמי ככה במסע אינטנסיבי לחיפוש משמעות. תקופה התאפיינה בבדידות מאוד גדולה, הרבה כאב, ובמהלך השנים, את יודעת, לא הפסקתי ללמוד, נרשמתי לכל קורס אפשרי, לכל הכשרה, ודרכם עברתי תהליכים אישיים, מקצועיים מרתקים, שהשביחו את המיומנויות שלי, הם הפכו אותי מאוד ככה לבן אדם שחשוב לו אנשים, למומחית בטיפול בחרדות, בטראומות, במשברי חיים. היום אני אפילו מלווה אנשים בתהליכי פרידה וגירושים, ובנוסף אני גם משלבת את הניסיון המקצועי שלי בניהול קריירה. אני עוזרת לאנשים למצוא את הפשן שלהם ולבנות את הקריירה שלהם. וואו, קרן, את ממש ריגשת אותי, עשית לי צמרמורת. את ממש מעוררת השראה. אז אני אשאל אותך את השאלה, מה הלמה שלך בחיים? תשתפי אותנו. אז האמת שככה הסיבה שבזכותה אני ככה, למה אני קמה בבוקר, אז אני קמה מתוך תחושה של שליחות עמוקה, רצון להשפיע, להיות כוח חיובי מאוד בחיים של אנשים אחרים. את יודעת, חגית, אני פוגשת במהלך היום עשרות אנשים, באמת, גם בתפקידי כסמנכ"ל משאבי אנוש, יחד עם היותי מטפלת, וזה נותן לי הזדמנות מאוד גדולה להשפיע על אנשים רבים, לשפר את איכות החיים שלהם, לעזור להם, להסיר את המשקולת הכבדה הזאת, מעין תחושת חנק כזה שהם באים איתה אליי, תחושה שהיא חנק בגרון, תחושה לא נעימה בלב, ומה שנותן לי באמת את התחושת משמעות בחיים, זה שאני עובדת בקליניקה עם חיילי מילואים וחיילי סדיר שחזרו משדה הקרב, אני מסייעת להם להתמודד עם כל הטראומות של 7 לאוקטובר, ולהאיר להם מחדש את הדרך. והאמת שגם בעבודה שלי באנטרי פוינט, צוות הגיוס שלי, אני אחראית על כל מערך הגיוס הטכנולוגי, אנחנו מגייסים מועמדים לחברות השונות שהם הלקוחות שלנו. אז למעשה אנחנו עושים חיבור בין מועמדים לחברות, עוזרים לאנשים למצוא עבודה, הדבר הכי בסיסי. ובנוסף גם אני שואפת לטפח את כל ה-200 עובדים שיש לנו בחברה, כדי שיהיה להם מקום עבודה מאפשר ומעצים. אז באמת אני אעצור אותך רגע, קרן, אני רוצה לחבר את מה שאמרת, את הנושא הנורא חשוב הזה לקפיטליזם קשוב. אנחנו יודעים שחלק מקפיטליזם קשוב זה כל הנושא הזה של ייעוד, מחוברות, ערכי ליבה, שמחבר בעצם כל עובד למשמעות שלו בתוך הארגון, מה הוא נותן לארגון, איזה ערך יש לו, וגם הייעוד של הארגון עצמו,
נקרא כמו גאוות יחידה. אני גאה איפה שאני עובד, ואני מרגיש שייכות. עכשיו, התווסף לנו ולמילואימניקים חזית נוספת, שזה ייעוד ומשמעות כלפי המדינה. לשמור על הגבולות, על האזרחים. הזכרת מקודם את העובדה שאת עובדת עם חיילים שחוזרים משדה הקרב, ממילואים בכלל. אני מניחה שיש לך כמה באמת תובנות לגבי התהליך החזרה שלהם, ותפיסת המשמעות החיים שלהם בתקופה הזאת. תשתפי אותנו מהנקודת מבט שלה. אז חגית, אני אשאל אותך, תאמרי לי כמה זמן לוקח לך להתאושש מטיול כיפי, כזה טיול של ארצות הברית או טיול מתאילנד, כמה זמן לוקח לך להתאושש? וואו, עשית לי חשק לטוס עכשיו. את מדברת על חוויה טובה, ולוקח ברור, לי באמת, לפעמים אפילו כמה שבועות להתאושש מדבר כזה. הגיוני.